מאחורי הקלעים. או מילה אחרת זה רכילות. אנחנו נרחל. וזה בסדר, זה טבעי. הלא אנשים אוהבים רכילות, זה ב-DNA שלנו. אין מה לעשות. אוסוולד אייברי, כאן לפניכם, ושני הסטודנטים שלו, מקלאוד ומקארדי, הם אלה שגילו שה-DNA הוא החומר הגנטי. כל הגנטיקה היא מושתתת על מולקולה אחת, DNA. הם סיכמו את התוצאות שלהם בשלושה מאמרים, הנה כאן לפניכם. שהם הוגשו לפרסום ב-1945. כך שאנחנו כולנו מאופסים. ברגע שהבינו שהחומר הגנטי הוא DNA, אנשים במדע הניחו שהם יצליחו לפענח את המבנה של ה-DNA. זה מה שגם יסביר לנו את מנגנוני התורשה. למה לנכד יש לו את העיניים הכחולות של סבא. אז הגישה הראשונה בלהתמודד עם השאלה הזאת הייתה ביוכימאית, ביוכימיה קלאסית, והראשון שהתלבש על הנושא היה אירווין צ'רגוף, אוסטרי, שעבד בארצות הברית ומה זה יקה. הוא הצליח לבודד DNA, תכשירים נקיים מאוד, של חיידקים, עכברים, עופות, בני אדם, והוא מדד באופן סיסטמטי את הרכב אבני הבניין של ה-DNA, הלא הם הבסיסים G, A, T ו-C. והוא מצא שאם אנחנו מדברים על DNA ממקור שונה חיידקים לעומת בני אדם, אכן ההרכב של ארבעת הבסיסים שונה וייחודי לכל אחד ואחד מהיצורים השונים. אבל הוא גם גילה משהו מדהים, יוצא דופן, בלתי צפוי. וזה שלא משנה מה המוצא של ה-DNA, כמות הבסיס G תמיד שווה לכמות של C, והריכוז של A שווה לריכוז של T. יש איזשהו מאחד את עולם ה-DNA באופן שכזה שיש היחס המיוחד הזה של GC ל-AT. עכשיו, צ'רגוף לא הבין את המשמעות של הממצא שלו. אבל זה לא מנע ממנו להסתובב בעולם ולספר לכולם מה שהוא כינה חוקי צ'רגוף. על מנת לממש את הבנת מבנה ה-DNA, יש צורך לעבור לשיטה ביופיזיקלית, האנליזה באמצעות קרני X. השיטה, כפי שאתם רואים כאן, היא למעשה מתבססת על כך שיש מקור קרני X, כשהם חולפים דרך מסך עופרת עם חריר קטן, נוצרת אלומה ממוקדת, מרוכזת, שהיא יכולה להאיר את החומר הנחקר במקרה של הסיפור שלנו היום, DNA, אבל זה יכול להיות חלבונים וגם חומרים אי-אורגניים. ועל סמך החומר המגובש והאטומים שבחומר, הקרניים של קרני X הן מוסתות ופוגעות בלוח צילום ויוצרות תמונה של ההתאבכות, הדיפרקציה של קרני X. כאן לפניכם, תמונה עדכנית, מודרנית, של ה-DNA. בכל הדרה, אנחנו רואים אוסף גדול של נקודות כתמים, מסודרים מעגלים-מעגלים סביב המרכז, ועל סמך עוצמת הנקודה, שחורה או אפורה, מיקומה והמרחקים, אפשר לפענח את המבנה התלת-מימדי של ה-DNA. הראשון שלמעשה התחיל את התהליך הזה של אנליזה של DNA באמצעות קרני X היה ג'ון רנדל מקינגס קולג' לונדון, והוא גייס את מוריס וילקינס, ווילקינס והסטודנט שלו, ריימונד גוסלינג, הם הראשונים שהצליחו לבודד את ה-DNA ולחקור ולנתח ולעשות לו אנליזה באמצעות קרני X, והם יצרו את התמונה הראשונה של ה-DNA כאן לפניכם ב-1950. עכשיו, זה ברור לכם
שהתמונה הזאת היא פחות עשירה בנתונים, אין הרבה נקודות, אבל יחד עם זאת, וילקינס כבר ראה את הסימטריה של הכתמים, ובזכות הסימטריה הזאת הוא כבר הניח ב-1950, שכנראה ה-DNA, מולקולה מאורכת, סיבית, הליקלית, סלילית. הוא עוד לא יודע אם מדובר בסליל אחד, שניים, שלושה או יותר, אבל כבר הרמז הראשון היה שמדובר במולקולה שהיא סלילית. רנדל מחליט שהוא צריך לחזק את המחלקה שלו ולהביא איזשהו קריסטלוגרף מומחה, והוא עושה זאת על ידי כך שהוא מגייס את רוזלין פרנקלין. רוזלין פרנקלין היא יהודיה מבית טוב, מהמעמד הגבוה בלונדון. הדוד שלה היה לא פחות ולא יותר, סר הרברט סמואל, הנציב העליון הראשון במנדט הבריטי. היא גמרה את לימודיה בקיימברידג' בכימיה פיזיקלית וקיבלה את הדוקטורט ב-1945. עכשיו, פרנקלין, היא למעשה הייתה מיועדת לעבוד עם וילקינס, והם היו אמורים לעבוד ביחד, אבל וילקינס היה טיפוס קצת ביישן, מופנם, היא הייתה אסרטיבית, והדבר האחרון שהיא רצתה זה לעבוד כעוזרת של וילקינס. אז הם יפנו גב לזה, והם עם הזמן התרחקו. ויותר מזה, הם למעשה התחילו בקסח היום, ומי שנקלע באמצע היה לא פחות ולא יותר ריימונד גוסלינג. גוסלינג התחיל את המחקר שלו אצל וילקינס. הגיע פרנקלין, והוא עבר אליה, ואחר כך, ב-1953, כבר נשבר לה לגמרי. היא לא יכלה לסבול את הקסח, את הוויכוחים, המריבות בקינגס קולג' לונדון, והיא עוזבת את קינגס קולג'. מסכן גוסלינג. הוא עכשיו חוזר חזרה לווילקינס, אבל עם כל התוצאות שהם יצרו יחד, פרנקלין וגוסלינג. במהלך השנתיים שהם עבדו בקינגס קולג', פרנקלין למעשה מגלה של DNA שתי צורות. יש צורת A, DNA יבש, ויש צורה יותר לחה, כ-75% מים, ה-DNA הרטוב. ה-DNA הרטוב, המתאר, הפאטרן, ה-X-ray diffraction, לא נראה מאוד מעניין, יש לו את הסימטריה שווילקינס אמר, זה כנראה הליקס, אבל A עשיר בנקודות. ולכן היא מתמקדת והיא עושה את כל המאמצים לפענח את המבנה של A. היא משוכנעת שההליקס זו טעות. ולכן ביולי 1952 היא כותבת בכתב ידה, הנה כאן לפניכם, מודעת אבל ל-DNA הליקס, ואך מזמינה את מוריס וילקינס שהוא יישא דברי הספד להליקס שלו. עכשיו, בדיוק באותם הימים, היו שני חוקרים צעירים בקיימברידג', קריק, פיזיקאי אנגלי, וג'ימי וואטסון, חנון אמריקאי. והם עובדים גם כן על השאלה, האם אפשר יהיה לפענח את המבנה של ה-DNA. אבל הגישה שלהם היא אחרת. הם מחליטים לא לעשות את העבודה הסיזיפית ולמדוד את מרחקים האטומיים, כי אם הם רוצים למעשה לפתח איזשהו מודל שעונה על הפונקציה של ה-DNA, חומר התורשה, ה-DNA חייב להשתכפל מתא לתא ולעבור מדור לדור ללא דופי. והם אומרים, אם אנחנו מבינים את המנגנון, אולי אפשר להתאים לזה איזשהו מודל תיאורטי. ואכן, באפריל 1953, הם מפרסדים את המודל האיקוני היום של ה-DNA, הדאבל הליקס, הסליל הכפול. כאן אתם רואים את המאמר, וזה המאמר הראשון בין שלושה מאמרים שהתפרסמו באותה חוברת, עמוד אחרי עמוד. עכשיו, וואטסון וקריק, הם כותבים כאן לפניכם, שהם מבינים it has not escaped our notice שבגלל הזיווג בסיסים, שנדבר על זה עוד רגע,
ה-DNA יכול לשכפל את עצמו. כמו כן, הם מסכמים את המאמר בתודות, והם מודים כאן לפניכם, גם למוריס וילקינס וגם לרוזלין פרנקלין, כל אלה שאומרים שהם לא התייחסו אליה, התייחסו. והם מודים ומתוודים לא רק שהם נעזרו, אבל הם נעזרו בתוצאות טרם פרסומן. עכשיו, המאמר הבא, כאן לפניכן, זה של מוריס וילקינס, ומיד אחריו, המאמר של רוזלין פרנקלין. שלושת המאמרים הוגשו יחד, בתיאום, ויש הכרה ותודות הדדיות. וילקינס הוא למעשה מודה לוואטסון, לקריק, לפרנקלין, לגוסלינג, ואפילו לצ'ארגב, זה עם חוקי צ'ארגב. רוזלין פרנקלין היא הייתה קצת אחרת. היא מודה לקריק, לווילקינס, ובינינו היא לא סבלה את וואטסון. אז היא לא מזכירה אותו כלל. עכשיו אנחנו צריכים לשאול את עצמכם, מה זה המבנה של ה-DNA שהם פרסמו בשלושת המאמרים האלה יחד ב-1953. אז ה-DNA הוא סליל כפול. הסליל הכפול הזה הוא בנוי עם אטומי הזרחן בצד החיצוני של המולקולה כאן לפניכם. אלה מחוברים לסוכרים של שני הגדילים, וביניהם מופנים פנימה כל הבסיסים, ה-G, ה-A, ה-T וה-C. הממצא הזה, המבנה הזה עד כה, למעשה מבוסס על המדידות הסיזיפיות של פרנקלין ווילקינס גם יחד. קריק שם לב שהסימטריה של המולקולה היא נשמרת גם אם מסובבים את המולקולה 180 מעלות וחזרה. ולכן הוא מסיק את המסקנה שה-DNA חייב להיות בנוי משני גדילים אנטי-פרללים. זאת אומרת שכאשר גדיל אחד הוא פונה מעלה, הגדיל השני מופנה כלפי מטה. ובעקבות זאת, כך גם האוריינטציה של הבסיסים. אם אנחנו מסתכלים כאן, בבסיסים האלה, G, C, A ו-T, אנחנו רואים שהאוריינטציה לא G ו-C, כי אם אחד הפוך ליד השני. בזכות האוריינטציה האנטי-פרללית, וואטסון אומר, ב-28 לפברואר 1953, ש- It all made sense, and it was beautiful. ככה הוא כותב. הוא למעשה אומר שכש-C פונה ל-G, נוצרים שלושה קשרי מימן, ועל ידי כך זה מסביר את מה שצ'ארגף מצא, היחס G-C. וכש-A פונה ל-T, שני קשרי מימן. וקשרי המימן האלה הם אלה שמחזיקים את שני הגדילים, והם מוחזקים יחד, אבל יותר חשוב, זה גם מסביר את המנגנון של התורשה. אם גדיל אחד הוא יכול לשמש כתבנית, אז מול ה-G יתווסף C, מול ה-T יתווסף A, מול C, G, מול A, T, וכך אנחנו למעשה מבינים איך ה-DNA יכול להשתכפל. 1962. קריק, וואטסון ווילקינס מקבלים פרס נובל. מגיע להם. הם פיצחו את המבנה של ה-DNA וגם הבינו את המנגנון. ומה עם רוזלין פרנקלין? לפרנקלין הגיע. אין ספק שהיא תרמה בפיצוח ופענוח המבנה של ה-DNA. אולם כפי שאתם רואים, היא נפטרה ב-1958, בת 38, מסרטן שחלות, כפי הנראה, מקרינת עודף של הקרינת X-ray, הרנטגן. היות והנובל לא נותנים פוסטיומוס, זאת אומרת לאחר המוות, אז היא לא קיבלה לא את הפרס ולא את ההכרה. ומה עם ידידנו צ'ארגף? צ'ארגף לא הבין את התוצאה GCAT. הוא טען אז בזמנו שלו הוא היה עושה שיתוף פעולה עם פרנקלין,
הביוכימיה והביופיזיקה יחד, הם ודאי היו מנצחים בתחרות, והם היו משיגים את וואטסון וקריק. ומה היחס שלו לוואטסון וקריק? צ'רגף היה ציניקן פומפוזי, ולכן הוא אמר, זה סופו של יום ששני פיגמים כמו קריק וואטסון יכולים להטיל כזה צל ענק. ושוב, צ'רגף טעה. לא מדובר בסופו של יום, כי אם בשחר של עידן הביולוגיה המולקולרית. תודה רבה.